שלום. מה שלומכם? תגידו שלום לדורי. שלום. איזה מתוקת. יפה. את בכלל יפה, מה זה הדבר הזה? ואתה חתיכל. אפשר נשיקה? אוי, אתה חמוד. תביא, אל תפחדי. תביא נשיקה. תראו, אתם לא יכולים, אתם תיפלו. אסור לכם להתקרב לקצה בכלל. משחקת, איזה חמודה. לא להיכנס לתוך החול, זה מגעיל. שחקי בחוץ. יש להם פה כרית חימום. בונבון. זה עוד אוכל? זה שמן.